שלום חברים יקרים, לראשונה החלטתי להכין לכם ברכה מצולמת, כזאת שאני ממש מדברת אליכם. כיוון שאני נמצאת בנחר, או ליתר דיוק באיטליה, או ליתר דיוק בוונציה, או ליתר דיוק בפסטיבל הסרטים בוונציה, לשמחתי הרבה. אני פשוט לא יכולה לענות לכל ההודעות SMS'ים שאני מקבלת ונורא נורא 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 שמחה לקרוא אותם. אז פשוט אני כותבת את עצמי בקול רם אליכם כרגע, לאחל לכם שנה נהדרת ומשמחת, ושכל הדברים שאתם רוצים שיתגשמו ואתם זקוקים באמת להם שהם שיתגשמו לטובה. יש משפט שמיוחס לרבי נחמן מברסלב שאומר שאתה נמצא איפה שהמחשבות שלך, דע לשים לב שהמחשבות שלך הם איפה שאתה רוצה להיות. אני מדי פעם, גם כשאני כאן בוונציה, מטיילת לי ברחובות ונהנית מאוד מהנוף, אני שואלת את עצמי מדי פעם, מה המוח שלי עושה עכשיו? איפה אני נמצאת? האם אני באמת נמצאת כאן, או שאני נמצאת אי שם במחשבות שיפוטיות, מבקרות, מחשבות שהן לא ממש מלבבות. גם זה יכול לקרות, גם כשאני נמצאת במקום כל כך מדהים. ואז, ברגע שאני שואלת את עצמי, מה המוח שלי עושה כרגע, כבר קורה משהו, פתאום יש איזושהי תשומת לב למה שמתקיים ברגע זה בתוכי, ואז או שנהיה שקט ואני יכולה לחזור לכאן ולעכשיו, או שאני באמת מקבלת תשובה כמו, מה עשיתי עכשיו? ורק רגע, זו הייתה מחשבה שופטת, זו הייתה מחשבה שהלכה לעתיד, הייתה מחשבה של דאגה. ואז ברגע שאני מנסחת לעצמי מה זה היה, המחשבה הזאת שוב אני יכולה לחזור לכאן ולעכשיו וליהנות מכל הקסם הזה. אז ההזמנה שלי לכם גם כן. נשים לב, מדי פעם לשאול את עצמכם, איפה אני נמצאת עכשיו? איפה המוח שלי עכשיו? ואם יש שם משהו שהוא מיותר, דמיינו שיש סירה שעוברת ולוקחת לכם את כל המחשבות המיותרות, ואתם נשארים בלעדיהן. ברגע זה נהנים מאוד, פשוט מהמציאות המקסימה שמתרחשת. אז לכבוד השנה החדשה, אני מאחל לכם להיות ברגע הזה בנוכחות וליהנות מהמציאות. שיקות, שנה טובה.